הגמרא אומרת קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. הגמרא לא אומרת משפטים סתם. משפט כזה יש בו עומק אדיר. קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. למי קשים? לבורא עולם. קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. למי קשה? לבורא עולם. מה? היה קשה לקדוש ברוך הוא לקרוא את ים סוף? קטן עליו, הוא ברא את הים, הוא אמר לו שע ככה, הוא יגיד לו עכשיו שע ככה, למעלה, מה הבעיה? האם קשה לקדוש ברוך הוא קריאת ים סוף, אחים יקרים? האם קשה לקדוש ברוך הוא לתת מזונות לאדם? זה הדבר הכי קל בעולם. בעיה לקדוש ברוך הוא לזום לפרנס את האדם, אחים יקרים. למה הגמרא אומרת קשה מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף? עכשיו אנחנו מגיעים לזוהר הקדוש, אחים יקרים. אתם יודעים מה היה קשה לקדוש ברוך הוא, אחים יקרים שלי? שאדם מתפלל, מה הכי קשה לקדוש ברוך הוא? כשאת מתפללת על השידוך שלך, יש קושי לקדוש ברוך הוא, קושי אחד. כשאנחנו נמצאים במצער קשה לבורא עולם, דבר אחד, אחים יקרים שלי, אומר הזוהר הקדוש, גם האור החיים אומר את זה. סוד, יסוד אמיתי לכל החיים, וזה סוד הפרנסה של ההבטחה של ירידת המן, לא יחסר לכם בחיים כלום. אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל עומד, צועק להשם, והקדוש ברוך הוא אומר, אני לא שומע את התפילה, כי אתה לא מאמין, נשמה. בן אדם שיש לו חס ושלום איזו מחלה גנטית של דיכאון או כל מיני בעיות נפשיות, או יש לו חובות מטורפים, או הבית משפט סוגר עליו ויש לו כבר עוד מעט פסק דין, והעורך דין אומר לו, תתכונן ל-20 שנה בפנים, אם אתה מתפלל ולא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול להפך לך את הכל, לשנות מערכות הטבע לגמרי, לקרוע לך את הים, אומר לך הקדוש ברוך הוא, מה אתה צועק אליי, אתה לא מאמין בי, נשמה. אם יש קושי לקדוש ברוך הוא בעולם, אפשר להגיד את זה. ככה אומרת הגמרא, קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. מה קשה לקדוש ברוך הוא, אח יקר שלי, זה האמונה שלך. למה דווקא מזונות וזיווגים, דווקא שני הדברים האלה אמרו חז"ל, קשים מזונותיו של אדם וקשה זיווגו של אדם? כי שמה יש לנו תמיד שאלות, ולכן אמרתי לכם בתחילת השיעור, ריסטארט למוח, מספיק עם השאלות על הקדוש ברוך הוא.